נשאל את דוד אלון, מה תשאלו אותי? מתי אוכלים את החוגה? עוד כמה דקות. לא קיש, לא קוש, ולא קוש. קוש. שמחה הוא... מה זה מיקי דייביס? מישהו אחר יצטרף לכם. זה כבר התמוטט, אבל. כן, בסדר, אנחנו עכשיו פה בזום, דיגי. מי זה מיקי דייביס? אז גם אי אפשר להקים אותו מחדש, אה? פרטיסיפנט. מי זה מיקי דייביס? רק לזרוק. תגידו, מי זה מיקי דייביס? He's connecting to audio and cannot hear you yet. אולי זה האלטר אגו של... שני פרטיסיפנטס יש פה. הנה ש... הנה שומעים. הנה מיקי דייביס. מי זה מיקי דייביס? מוצ'י. מי סבדיקי. אתה רואה את סבדיקי? רואים אותי? אותנו? רואים אתכם, כן. אתם רואים אותנו? רק רצינו לשאול אם אתם יכולים לעשות לנו משלוח של האוכל, כי אני מאוד עצוב שאני לא יכול לבוא ליום הולדת. כן, אנחנו נעשה לך משלוח. משלוח, חלום יביא לך. של אוכל אחר, ואתה תשים ליד הדלת, אתה תשים את הציור שציירת לאלוני, טוב? לא, אבל זה בסדר כי הוא נסבר בפנים. תומי, אתה רוצה להראות לי את הציור שהכנת? כן. באופק, שב פה. שב פה. וואו, איזה ציור. הלבבות, הלבבות הם רווחים. רואים בין כמה אני גם. מה כתוב שם? יש שם דגלים. רגע, נראה. תגיד לנו מה כתוב. רגע, צריך להחזיק את זה ישר. מזל. מזל טוב, רווח מי? מי? רווח טוב, רווח לרווח דוד, רווח אלון. וואו, איזה יופי, כמה צבעים יש פה. כן. כן, איזה יופי. מי? תודה חמוד, זה ציור ממש יפה. כן, היי, לא שומעים אתכם. לא דיברנו. מה זה הרמה של הנקודות האבנים האלה, האפורה? זה הצלחות שאימא מחזיקה. היא מחזיקה את כל הצלחות לעוגה, ואתם רואים שכולם מחזיקים כפיות גם, כל מי שהולך לאכול מהעוגה. מי שמצויר זה אני. זה תום מוציא לשון ללקק את ההוגה, ומעליו נטע מוציא לשון ללקק את ההוגה. אתם יודעים למה נטע יותר גבוה? כי הוא נטלל בלון. איפה?
וזה דוד אלון החגיגי ודוד התמר, נכון? יש הרבה מתנות ורק אחת פתוחה. איזה פתוחה, תומי? הפינגווין. פינגווין, וואלה, אחלה מתנה למולדת. כן, בא לי פינגווין. אתם רוצים שנחביר היום יום הולדת גם אחר כך? הירוק זה מחוץ לבית הגדר. אז הגדר, מה שצרו לסבתא? לא, מה הפעם? של דוד אלון. זה ציור מאוד מורכב, עם הרבה דברים. תומי, אז עכשיו אפשר ללקק את העוגה כמו שציירת, ונביא לך מהעוגה יותר מאוחר שנוכל ללקק גם. עוד מעט, עוד מעט, כי זה משלוח, כי אנחנו לא יכולים לבוא ליום הולדת. נכון. אתם רואים את העוגה? איך מדליקים נרות בעוגה? לא, לא רואים. לא רואים? רגע. עכשיו רואים? עוגה. רואה, הנה העוגה שלהם, תראה, תראה. הנה העוגה שם. וואו, וזאת העוגה בציור. עכשיו אני אספר לכם שתום צייר את הציור הזה פעם ראשונה שלשום, והוא טעה בטעות במספר בגיל של דוד אלון, ואז הוא החליט שהוא חייב לצייר את כל הציור מחדש, הוא ביקש מחק לטושים, אמרתי לו שאין. אני הצעתי להדביק איזה חתיכת נייר, אבל הוא לא הסכים. אז הוא צייר את הכל מחדש ועבד על זה יותר משעה, לדעתי איזה שעתיים הוא ישב בחדר. עם הציור שלי, הציור שעשיתי 3 ו-1 פשוט זרקתי אותו לבד. היום יום הולדת, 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 אז זה הכדורגל הזה. פלוני? איפה פלוני? ונר כדורגל. נר? וואו. נר, כדורגל, רגל, רגל. נראה לי בדרך כלל. נכון, תכף תקבלי. גם אני אקבל, לא רק איזה. מי שאוכל יושב במקום שלו. ולמצוא שמאות, תשמוע אותך, נכון? וזה, תשמעי בכיסא שלך. כן. ידעי, לא לקבל ראשון. זה יום הולדת שלו. יאללה, שגיעה משהו לחתוך את העוגה? יום הולדת. ילד היום הולדת מקבל ראשון, נכון? נכון. ילד היום הולדת מקבל ראשון. יש, אז אני מקבל ראשון? יש, אני מקבל ראשון מהעוגה. אתה יודע מה, שמי שמקבל ראשון גם מסיים את הראשון. לא קודם כדאי. אני ילד היום הולדת. סמדר? דוד אלון, אתה לא ילד, אתה מבוגר. היום הולדת מותר להיות ילד. אלון בדרך למשחק יביא לכם לשלוח עוגה ועוד. עוגה! לא, ליד הדלת. את העוגה הזאת הוא יביא לכם במשלוח. זאת עוגה שוקולד, יומי. כן. אה?
לפי הגיל. מה? לפי הגיל. נגיד הפיות, נראה לי שמזליח. מה? מה? שיהיה סדר כלשהו. מה אתה מציע? אני מציע שנעשה את זה פשוט לפי הסדר שיהיה. קודם אלוני, אחר כך סבא, אחר כך רואי, אחר כך אני, אחר כך זוהר, אחר כך יעד ואחר כך. מה עכשיו אתם יושבים מסתכלים עלינו אוכלים עוגה? נעשה תמונה רגע איך אתם מסתכלים עלינו. אנחנו אחר כך נשלח לכם עוגה. נטה! נטה! אתה רוצה גם עוגה? מה? נטה! שכחת להגיד אותי! הסדר של העוגה. הם אחרונים היום. אני מרחיקה את זה עוד קצת, אז רואים את כולם? עכשיו רואים את כולם? גם את נטע, וגם את זוהר, וגם אותם. נתח לו. עוד קצת יותר רחוק. ככה. את אלון. בואי תשבי. את זוהר. נפלת תמונה שרואים את כולם. מה, תספרו משהו, מה שלומכם? אני יודעת, אני מצוננת, ואני מרגישה שמאז שקיבלתי את הבשורה, שראיתי שאני חיובית, אז אני פתאום גם קצת כואב לי הראש או משהו. אמא. מה טוב? מה אם נביא להם גם את המשלוח מנות? ענק שסבא הרי קביל לנו. לא, אתה משלוח מנות איפור. סבא הרי קביל. עכשיו הביא אותו לעבודה פה. לא, אמא. אני יודע. לא, את רוצה לי להמילה. ממש, ממש, ממש. ממש. זהו, אני... מה? לא נראה לי שהם יכולים ללכת לגן מחר. לא? אתה לא ילך לי מי. כאן לפי איזה אסכולה. אמא? איזה אסכולה. אחת? אסכולה שלנו. אסכולה פרואי ותמר אומרת שכן. זה אני יודעת. רגע, ערן כבר... הוא עדיין נפרד עם כך? לא, קודם הוא יצא, שמר מרחב כזה וחיין עם מסכות. עכשיו הוא פתאום אמר שהוא לא מרגיש טוב, אז הוא הלך לישון. למה את עם מסכה, שמול? אפשר עוד, רוצה חוש. כדי שאולי הם לא ידבקו בכל זאת. לא נראה לי שזה... אפשר? זה מה שימנע. נשבים עליי. למה לא? אה, לא? לא. זה בסדר, שמותי. אל תקשיבי לעלות. שמעתי כל מיני סיפורים, יש כאלה שהצליחו לא להידבק באותו בית. לא, וואלה. את רוצה את הסבא וסבתא? כן. שאל אותם אם הם רוצים. שים את המשלוח מנות הזה, מפורים. מה זה, מה יש שם? מלא סוכריות. מלא שוקולדים כאלה, אתם רוצים את זה? מלא. רגע, אז קיבלנו. שוקולד כלשהו. סבא. תעבירי עם אלוני. שוקולד. ממי קיבלתם? מסברי. סברי, כן. זה מה קביר.
וזה כתום? כן, בדיוק. אופן, מה נשמע? הנה, צריך לשים מים. הנה, שלום. שלום. אתה יודע כשהיינו בגרמניה, היינו גם בלונה פארק. אבל מהרכבת הרימה הראשונה פחדתי, ומהשנייה ממש פחדתי, ובכיתי בסוף. אה, כפי שאולי הייתה רכבת מאוד מאוד גדולה, גבוהה. כן. רק ילדים אמיצים עולים על הרכבות הרי. חגגנו כלום, ואתמול זמזמתי במקלחת עבדים היינו עבדים. אז אמרת לי אופק. אז אופק פתאום אומר לי, שרנו את זה בגן. ואני אמרתי שזה לא אמא אמרה שזה בני חורין, ואני אמרתי בני חורין עם המם. אני לא מאמין לי. מה אומרים עם מן? עם נון. עם מן. עם נון. עם מן. עם נון. מה ההבדל בין בני חורין ובני חורין? אתה יודע? חורים. חורים. בננה? בני חורין זה אלה שבאים עם אליהו הנביא. מה? דובי, זה לך חג אהוב עליך, לא? עשה? אתם אכלתם כבר מצות. כבר סיימנו. אכלנו, כן. היום כבר לא אוכלים. כבר לא פסח. לא, אנחנו לא. אתם אכלתם מצות? לא. לא? למה?
הכנסת? לא היו פה. חתכתם לנו חתיכה. נכון. מה יש לאופק ביד? מה הוא פתח ביד? פוש. פוש? תומי בומי. כבר חתכתם לחתיכה. תוך איזה נשים בצד. נשים בקופסה, בסדר? ודוד אלון יביא. אבל אם אתם רוצים לקשט את זה, אתם יכולים גם לצייר על הקופסה. למה עלה לך ראש? לארוחת בוקר אכלנו פנקייקס. אתם יודעים שלארוחת בוקר אכלנו פנקייקים? תומי, מה אמרת קודם? אתם יודעים שלארוחת בוקר אכלנו פנקייקים היום? אנחנו טעים? זה אוכלים אחרי פסח. אמא, איזה חג אחרי פסח? כן, מה אתה אומר? זה החג האהוב עליי. באמת? למה? בגלל שעושים מדור. טוב, אז נתראה אחר כך? כן, טוב, נגיד ביי עכשיו לכולם. מה? ביי ביי רגע, עוד לפני ש... ביי ביי, ביי ביי, הנה בנה, ביי ביי, ביי ביי, וגם תמר ורועי, ביי ביי, ביי ביי, רואים אתכם? רואים אתכם, ביי, והנה ביי ביי, ביי ביי, ביי ביי, ביי ביי, ביי ביי מתוק. ביי ביי. זהו? עם הלשון ביי ביי. מה? אני עושה עם הלשון ביי ביי. אתה עושה עם הלשון? ביי ביי, הנה גם אלוני עושה ביי ביי. ביי ביי. ביי ביי. ביי, סמוצ'י נדבר מה הדברים שתצטרכי מחר אני פנויה, בסדר? יאללה. טוב? טוב. נביא לכם וכאלה. לא, היום זה בסדר, אבל אם נצטרך דברים מהמכולת או כאלה, בסדר? יש לכם בדיקות אנטיגן? מה אם יש לנו? בדיקות אנטיגן? אז תמר, לך יש שתי בדיקות? בשבילה? לך יש שתי בדיקות? ואני ולך גם שתיים. כמה צריכה סך הכל? מה? חר. רגע, לא שומעת פה עם הרעש, רגע. גם להם נשים את זה. אני לא יודעת כמה נצחה, כרגע יש לנו שלוש. שלוש? טוב, אני אראה מחר, אני אקנה. בסדר? חוץ ממה שיש. טוב, נביא לכם היום איזה 4-5, בסדר? בסדר. ביי אופי חינו. תראה איך הוא מושך בכתפיים. אופי, אתה רוצה להגיד ביי? ביי מתוק. ביי. ביי נשיקות. ביי. את סוגרת? כן. ביי.